התנור לפניך.
Shalom, shalom! Iremos iniciar agora este serviço de Shaharit na página 23 com Matovo. Matovo Chalecha Yaakov Mishnotecha Israel Vane Merov chasdecha avo v'techa ishtachave, ishtachave e'al kochecha be'ira Atecha Beira Techa Adonai avti meyom betecha Omekom ishkan kevodecha Vanishtachave v'echra Evreha lifnei Adonai osi ואני תפילתי לך, אדוני, את רצום. אלוהים ברוב חסדך, הנני באמת אישך. נפאז'נה 23, אדון עולם. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יצי נברא, לנשא וחפצול כל, אזי מלא שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל, לבדו הם לא נורא, וכו היה וכו הווה, וכו אחיה בתפארה, וכו אחד ואין שני,
לך שילה לך בירה בלי ראשית בלי תכלית ולא חאוס וחמיסרה וחואלי וחייגוולי וצול חבלי בצרה וחונסי ומנוסלי מנעת כוסי ביום אקרא בידו אפקיד רוחי בתישן ואירה ואמרוכי גבייתי אדוני לי ולא אירה. Na página 24, Igdal. Igdal Elohim Hai, Veishtabach, Nimtza, Venetel, Metzeuto, Echad, Venyachid, Echodo, Nelam, Vegem Ensof, Leachdoto, Emlo, Demot Hagov, ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמום לכל דבר אשר נברא ראשון ומראשית לראשיתו אינו אדון עולם לכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתן אוהל אנשי סגולתו ותפארתו לא קמי ישראל כמשה עוד נווה ומבט תמונתו תורה דמנתם לעם אוהל עליה נביאו נאמן ביתו לא יחליף העיל ולא ימיר דעתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מבט לסוף דבר בקדמתו גומל איש חסיד אמי פלום נותם לרשרה ירשתו ישלח לקץ ימין משיחנו לפתות מחכה קץ ישועתו מתי מחייכל ברוב חסדו מרוך עדי השם תחילתו. Na página 24, ברכות הבוקר, as bênçãos da manhã. מרוך אתה אדוני מרוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם אשר נתם לסביב ונא לכבחין בין יום ובין לילה ברוך אתה אדוני מרוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם שלא עשני גוי ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם שלא עשני יעבד ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם שלא עשני אישה ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם פוקח עברים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם מלבש ארומים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם מטר אסורים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם רוק הארץ על המים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אלוהינו מלך העולם המרים מצדק גבר
Baruch atah Adonai. Baruch varo shemo. Eloheinu melech haolam, she'asa li kol tzolki. Baruch atah Adonai. Baruch varo shemo. Eloheinu melech haolam, oter Yisrael bigevura. Baruch atah Adonai. Baruch varo shemo. Eloheinu melech haolam, oter Yisrael betifara. Baruch atah Adonai. Baruch varo shemo. Eloheinu melech haolam, anotem la'yayef koach. Baruch atah Adonai. Baruch varo shemo. Eloheinu melech haolam, hamavil shenamena yutenu ma'me'af apai. V'chi ratzo milefanech Adonai. Eloheinu velo yevotenu, shetargileinu betoratecha. ודרביקנו במצוותיך, ואל תביאנו לא לידי חטא, ולא לידי עברה ועבום, ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, ואל לשלוט בן יצר חרע, וערכנו מאדם רם, ומחברה, ודרביקנו ביצרך טוב ובמעשים טובים, וחוף יצרנו, לכי שתאבד לך, ותנינו היונו וכל יום לכנו לחסד ולרחמים בעיניך ובנכל רואינו ותגמילנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני ברוך וברו שמו הגומל חסדים טובים לעמו ישראל יחי רצו מלפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי שתרצילני היונו וכל יום מהזיפנים מהזות פנים מאדם רע מיצרה ומגברה, ומשחמרה, ומפגרה, מהיחרה מלשום הרה, ממלשנות מדות שקל, מסינות חבריות, מעלילה ממיטה משונה, מחולאים רעים, ממקרים רעים, ומסתם המשחית, מרים קשה, ומבעלדים קשה, בין שך ובין מרית, ובין שאינו ובין מרית ומרינה של גחינם. Na página 41, Kadesh de Rabanan, Kadesh completo. יתקדש ויתקדש שמי רבה. אמם. בעלמד דברה חירותי ועמי מלכותו ועדמש פורדני וקרף משיה. אמם. בחיון ובמחון ובחיי דקול בית ישראל בגלה ובצימן קריב אמרו אמן. אמם. ישמי רבה מברך לעולנו לעלמי עלמיה. יתברך ושתבח ויתפה ותרומן ויתנס ותדה ותעלה ותהלל שם הקדושה ברוחו. אמם. לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דם מירן בעלמה ואמרו אמן. אמם. על ישראל ועם רבן ועל תלמידי און ועל כל תלמידי און תלמידי און והכל מן דעסקין באורייתא. דברתרא קדישה על דבד יבך וכל עתה ודה יהיה לאון ולאושל למר הבא. שינה ושיטה ורחמי הראיה ומזור הבינהו ופורך קנה מן קודם אבוכון די ושמיה ומרו אמן. אמן. יהיה שם רבמים שמיה והיים טובים עלינו והכל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום עלינו והכל ישראל ואמרו אמן. אמן. Na página 52, Aleluia. Louvai ao Eterno, louvai o Deus no seu santuário, louvai-o na expansão do seu poder, louvai-o pelos seus poderosos feitos, louvai-o em conformidade à sua excelente grandeza,
Louvai-o ao som do chofar. Louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com os instrumentos de corda e com harpa. Louvai-o com símbolos harmoniosos. Louvai-o com símbolos antissonantes. Que tudo que tem alento louve ao Eterno. Louvai ao Eterno. Aleluia. Que tudo que tem alento louve ao Eterno. Louvai ao Eterno. Aleluia. Baruch Adonai. Baruch ata Adonai. Baruch Ovaro Shemo. Leolam amen ve'amen. Adonai mitzion sochen Yerushalayim. Halleluja. Baruch ata Adonai. Baruch Ovaro Shemo. Eloheinu Elohei Yisrael. Azze niflaot levaot. Uveru Shemo kevot leolam. Ve'im male kevot. Et kol ha'eretz, amen ve'amen. Amen. Na página 57, Kriyat Shema, Uvrahoteha, Shema e suas bênçãos. Marecho et Adonai ha-mevorach. Baruch Adonai ha-mevorach le'olam. Baruch Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch ata Adonai. Baruch, Baruch Shemo. Eloheinu melech ha'olam, yotzer uvorech oseh oseh shalom uvorech et hakol. Amer la'aretz ve'ladarim aleha berachamin. וטובו מחדש בכל יום תמין מעשה וראשית מה רבו מעשיך אדוני כולם בחום עשיתם מלאה ארץ קנייניך המלך המרומן לבנו מאז המשובה והמפואר והמנסה ממות עולם אלוהי עולם מרחמך הרבים מנחן עלינו לנו זינו צול מסגדנו מגן אשינו מסגב עדינו אל ברוך גדול יאח הכינו פעל זהו רחמה טוב יצר כבוד לשמו, מאורון נתם זביבות וזאת פינות סבב קדושים. הרומם משדוי, אמין מסברן גבוד אל קדושתו. תתברך אדוני אלוהינו, בשמיים ממעל ועל הארץ, מתחת על כל שבע מעשה ידיך, ועל מאורי יור שעצרת, המה יפרו הסלע. תתברך לנצח יצורנו מלכנו וגוארנו, בורא קדושים, השתבש עם הלן מלכנו, יוצר משרתים ואשר משרתיו כולם עונים מרום עולם, ומשווים מני היחד בכל דברי אלוהי חיים, ומלך עולם כולם אהובים, כולם גיבורים, כולם גיבורים, כולם קדושים וכולם עושים מימם. וביראה רצון קונם וכולם פותחים את פיכם בקדושה ובטהרה בשמרה ובזמרה ומברכין ומשבחין ומפארין ומריצין ומקדישין ומליכין את שם האל המלך הגדול הגיבול והנורא קדוש הו, וכולם מקבלים עליכם מלכות שמאי זה מזה, ונותנים באהבה רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח, ושפת ורודה ונימה קדושה, כולם כאחד יונים מימה ואומרים מרים, אנוש, אנוש, קדוש אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. והאופנים והאיות וקדוש ברעש גדול מן השאין לעומת ספרים לעומת המחבא משבחים ואומרים
מנו כבוד אדוני ממקומו לאל מרוך נעימות איתנו למלך על החי וקיים זמירות אומרנו אומרנו ותשבחות ישמעו כי הוא לבדו מרום וקדוש פועל גבורות עושה חדשות בעל מלחמות זורת צדקות מצמיעי הבורא רפואות נורא תהילות אדום הנפלאות המחדש בכל יום תמיר מעשה וראשית כאמור לעושה אומרים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולם ממרה ונאורו מרוך אתה אדוני ברוך ברוך שמו יוצרך מאורות אהבת עולם אהבתנו אדוני אלוהינו מלאג דורבת עלך עמלת עלינו אבינו מלכנו מבול שמע גדול ובבול אבותינו שבטחו ורבת למדי חוקי חיים לעשות רצונך מלבב שלם כן תאוננו תלמדנו אבינו אברה רחמן אמרכם רחנה עלינו ותמל ליבנו בנעליך ולשקל לשמוע ללמוד ולמד לשמול ולעשות לקיים את כל דברי תלמוד תורתך באחווה וחייר עינינו מתורתך ודקבק ליבנו במצוותך ויחד לבבנו לאהבה ולאהבה את שמך למעם לא נבוש ולא נקלם ולא נקשה לעולם ועד כי בשם קודשך הגדול הגיבול והנורא בטחנו נגילה ונשמחה בשועתך ורחמך אדוני אלוהינו ועשדך רבין על זמנו נצס אליו העד מחר וחבר עלינו בערה ושלום מהרה מארבע כפות כל הארץ ושפור עלינו מעל צווארנו ותוליכנו מהרה וממילות לארצנו כי אל פועל ישועות אתנו וענו והרת מכל עם ולשום וקרבתנו מלכן לשמחה הגדול סלה באמת בערבה, לכודות לך ולכדיך בערבה, ולערבה את שמך, מרוך אתה, אדוני. ברוך ברוך שמו. הבוחל בעמו ישראל בערבה. שמע ישראל. שמע ישראל. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מיודיך וכיום הנברים האלה אשר אנוכי מצווה היום לבביך ושנתם לבנך ותשברתם בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך ובשבך ובקומך וקישרתם להיות על ידיך וחילות עטפות בין עיניך וכתבתן על מזוזות ביתך ובשעריך והיה עם שמוע תשמע על מצוותי אשר אנוכי מצוותיהם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם לעובדו בכל לבביכן וכל נפשכן ונתתי מת ארצכן ביתר מלקוש ואספת דגניך ואת שורשך ואת צריך ונתתי עשב וסבתך לבחן תך וחלתה וסבתם ישמרו לכן בנפתי לבביכן וסתם ועברתם אלוהי אחרים השתעבתם לכם ושמתם את דברי אלה על לבביכם ועל נפשכם וקישרתם אותם להיות על ידיכם והיולות עטפות בין עיניכם ונמדתם אותם את בניכם לדבל בם בשבתך בביתך ובלכתך ודרך ובשוברה ובקומך וכתבתן על מזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימניכם ומבניהם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר בני ישראל ואמרת לכם ועשו לכם ציצית על כפי וגידי לדורותם ונתנו על ציצית הכנף בטלטי חלט והיה לכם לציצית וריתה אותו זהרתם את כל מצוות אדוני ועשתם אותם ולא תתורו אחרי לבביכן ואחרי עיניכם אשר אתם זוני אחריכם למה תשקרו ועשתם את כל מצוותי ואתם מדרשים ללוחיכם
אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאת מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אמת. אדוני אלוהיכם אמת. אמת ויציב ונרום וקיים ועשר ונרום. ועשר ונאמן ונאמר ונעים ונורא ואדיר ומקובל ומקובל וטוב ויפך הדבר הזה עלינו לעולם ועד אמת אלוהינו למלכנו צול יעקב מגן אשנו לדור ודור הוא קיים ונשמו קיים וישון נכון מלכותו ואמונתו לעד כאמת ונבריו חיים וקיימים נאמנים ונאמנים לעד לעולמי עולמין על בנינו, על אבותינו ועלינו, על בנינו ועל דורותינו, ועל כל דורות צרה ישראל, עבדך על הראשוני ועל האחרוני, נעבר טוב וקיים לעולם ועד. אמת ומונח חוק ולא יבור. אמת שטח הוא אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו, מלכינו, מלך אבותינו, גואלנו, גואל אבותינו, יוצרנו, צור ישועתנו, פודנו, מצללנו מעולם הוא שמך. והם לנו עוד אלוהים זולתך סלע. עזרת אבותינו, אתה חום מעולם. מגן ומושיח לכם ולבניכם אחריכם בכל דול ודור. מרום עולם מושביך, ומשפטך וצדקתך עד אפסי הארץ, אמת אשרי שישמע למצוותך, ותורתך ודבריך ישין על ליבו, אמת אתה הוא אדום למלך ומלך גיבור לריב ורבן לאבות ונין, אמת אתה הוא ראשון ואתה הוא אחרון, ומבלעדיך הם לנו מלך גואל ומושיח, אמת ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים פריתנו. עול בחוריכם הנגתה ובחוריך ישראל גאלתה. ועם סוף לכם בקטם וזידין תיבטה ודידין עברתה. ויגסו מהן צריך אין אחד מכם לא נותר. על זאת שבכוח רובים ורמם מולל. ונתנו ירידים זמירות ותשבחות ותשבחות, מרחות וחודות למלל חי וקיים. הרם וניסה גדול ונורא, משפיל גאים עד הארץ, ומקביח שפלים עד מרום. מוציא עשיני עובדי ענבים ועוזר דלים, ועונה אלי עמו ישראל בית שבם אליו. תגילו לילה ליום גולם, מרוכו ומבורך, משה ובני ישראל, לך. אנו שירה בשמחה רבה ואמרו חולם מי כמוך מהל עם השם מי כמוך נדע בקודש נורא תהילות תוסף אליהם שירה חדשה שבירו גאולים לשמחה גדול על שפת חיים יחד כולם עודו וחמלכו ואמרו אדוני אלוך לעולם ועד צול ישראל קומה בעזרת ישראל ופידך ונאמרה יחודה וישראל ונאמר גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני ברוך הוא וראש שמו על ישראל Amém. Quem é entre os poderosos como tu, eterno? Quem é como tu, poderoso, de majestosa santidade, temido em louvores, operando maravilhas? Novo cântico entoaram os remidos em louvor do teu grande nome. Nas margens do mar, unanimemente eles louvaram e reconheceram o teu real poder e disseram: O eterno reinará para todo sempre. Ó rocha de Israel, levanta-te em auxílio a Israel e redime, como disseste a Judá e Israel. E foi dito, o nosso Redentor, Eterno dos Exércitos é o seu nome, o Santo de Israel. Bendito sejas tu, Eterno, Redentor de Israel. Na página 65, Amidá. Pela cura e recuperação de Jean-Paul
Lexmano, Pedro Henrique de Masco Bueno, Ricardo Pinto Aguirre, Baruch Bendan, Nelson Gomes de Souza, Antoni Gabriel de Freitas, Silas Guerreiro Cavalheiro, Azaria Ben Asher, Marcos Barbosa, Moshe Carreiro, Antonio de Souza, Domingo Daniel Ribeiro, Ari Kadosh, Amuri Junior, Vicente Antonio Celestino, Sueli Ribas, Diana Cavallari de Oliveira, Luis Vivas, Vacilene Moreira Lopez, Leda Filho da Rio de Janeiro, Liliana Kisna, Marieta da Oliveira, Sara Chaim de Marmeleiro, Filho Maria Sara, Lourdes Abigail, Rivica Bazzara, Joana Bispo de Oliveira, Ruth Chaim, Deolidia Cruz, Monica Defender, Marilene Medeiros, Teresinha Tavares de Costa, Adelia de Souza Metos, Aura Rodrigues Machado, Pela Causa, Augusto Streck, Malachai Etzina, Noach Ben Abraham, Orlando Soares Marquita Filho, Simon Oliveira, Luiz Antonio Calau, Tiago Calau, Adna de Freitas, Celso Laurencio, Casio Dias, Early Ferreira Prado, Vidal Visconti from Miami, Alan David, Moshe Carrero, Daniel Oliveira, Ribas, Valeria Visconti, Lavena Bezzara, Jorge Bento da Silva, José de Oliveira, Josecine Aprasida de Silva, Adriano Preste de Canxambo, Maria Lourdes da Silva. Adonai Sefatai Tiftach Ufiyachut Elihatecha Baruch Ata Adonai Baruch Uvaroshimu Eloheinu Vehole Avoteinu Elohe Avraham Elohe Itzak Velohe Yaakov Halea Gadol Hagibor Ve'anora El Elyon Gomel Chassidim Tovim Ve'Kohen Akol Ve'Tzocher Chaze Avot U'Mevi Goel Livne V'Nechem Leman Shemo Be'Ava מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, ברוך וברוך שמו, מגן אברהם. מרית הלם שבח טובה ומורית הכוש הרם, מחלה קובעים בשקט, מחיית במתים, ברחמים רבים, סומך נפלים ורופ... קולים ומלים אסורים ומחיה ומחותו לשני אפה מיכו מחי בעל גוברותי וני בונה לך מלך נמית ומרחי ומצמיך על ישוע מיכה אב הרחמם צוחי יצפר ירושלים ברחמים ונאמנה אתה לחדים מתים, ברוך אתה אדוני, ברוך וברוך שמו, מחייהם תהים, אתה קדוש ושמך קדוש, או קדושים בכל יום יש יודר, יש אלו לך צלה, כי אל מלוא גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, ברוך וברוך שמו, האל הקדוש המלך הקדוש, נדישיך ונריצך, כנספך סופר סופר קוד, אתה כהנם לאדם דעת, מלמד לעונש בינה, קוננו מיתך חשמה במוודה, ברוך אתה אדוני, ברוך וברוך שמו, קונן הדר שיבנו אבינו לתורתך, וחריבנו מלכנו לבודדותך, וחצרנו בישו ותשלינה לפניך, ברוך אתה אדוני, ברוך וברוך שמו, יו רוצה בשובה, סייע לנו אבינו, כי קטנו, מחלתן לנו מלכנו, כי פרשנו, כי אל טוב ושלח אתה, ברוך אתה אדוני. ברוך וברוך שמו. חנו מרבה לשפוח, רנבון עננו, והירה ריבנו, וגולנו גולם שלמה, מהרה למען שמך, כי אל כל חזה אתה, ברוך אתה אדוני. ברוך וברוך שמו. ברוך שמו גואל ישראל רפאנו אדוני ונרפא
השנינו בים נבהבך, כי תלתנו אתה והירוחה, ורופוסה של מה לכל מכותינו, כי אל מלך רופא נאם ורחמנתה, ברוך אתה אדוני. ברוך וברוך שמו. רופא כל עמול הישראל, ברוך המלכנו אדוני אלוהינו, את השנה הזאת ואת כל מיני תטובה לטובה ותן, ברכה על פני הדמם ושנינו מטובה וברכה שתינו חסנים מהדול לברווך כל טוב ומלכי אתה ומברך השמעים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו מבורך השמעים תך בשופק גדול חרטנו וסנלה ברשת גוליתנו והבצנו יחד מנרה מארבע כנפו הארץ ירושלים הציתנו ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו מקבני שעמו ישראל השיבה שופנו כבראשונה ויעצנו כבתהילה והזה מהיינו יגול ומשה ומכון עלינו והרעת אדוני לבבדך בחסד וברחמים בצדך ובמפל ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו מלך אוהב צדך ומשפט ומלאך משפיח משפט ולחמים אל תהית תיבה וכל עמים קרבה יובטו וכל אהובי עמך מהרה וחרטו והעדים מלר תעקע ותשבר ותמגן ותחלם ותפילם ותהמן במרחיה ואמרו ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו שובה עובנו מחר צדים על חצידים ועל כוח החצידים ועל ציקן שרית עמך בית ישראל ועל פליטה בסופרם ועל גירי הצדק ועלינו ישנו נערך מנמך אדוני אלוהינו ותנצחה טוב לכל הבוטחים בשמית בשמיכה באמת וסין כלכנו ימחנו לעולם לא נבש כיבך בבתינו ועל חדשה הגדול באמת משיינו ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו משנה ומבח לצקדים וירושלים עירק ברחמים צובי וטיבה בתוכה קשה דיבת ובנאותיו בכל בעמנו בנם עולם ושיחי דוד עבדך מרן לתותיך תוכים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו בונה ירושלים אתן מך דוד עבדך מרח עצמך ורחרתום בשמותך כי לישותך כיו כיוונו כל היום ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו מתמיסיך כרם ישוע אחרם חממם שמקולנו אדוני אלוהינו חוס ורחם עלינו ואקבל ברחמים וברצון את תפילתנו כי אל שומך תפילו ורחמים אתה ומלפניך מלכנו רקם אל תשיבנו כוחנו ונינו ושמע תפילתנו כי אתה שומך תפילת כופה ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו שומע תפילה רצה אדוני אלוהינו בעמת ישראל ותפילתנו שבשב את עבודה לי ודברתך ושישראל ותפילתם מאה באהבה תבא בארצון ותפילתם תהי לרצון תמיד עבודה ישראל עמך אלוהינו ואלוהי אבותינו ותצאך אחינו בשובתך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אחמזי שהנתו לציון מודים אנחנו לך שאתה היא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד זוכיינו מגוענו ישענו אתה לדוב עדו נודה לך ונספר תחילתך את חיינו המסורים בידתך ועל נשמותינו חופקו לו פוקודות לך ועל נשך שבכל יום עמנו ועל נפלותך ותחילתך
tovotecha bechol et erev bevoke verash vetzaboraim avokilo halur elam hamim veamrach ki tot amut chasedecha ki melon kivnu lach ועל כולם יתברך ויתרומן ויתנשא שמך מלכנו תמיד לעולם ועד וכל החיים קדושה צלה וילינו וברינו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב האל ישתנו וצרינו צלה האל הטוב ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו אדו שמך ולך נחל ילוד התוהו שים שלום טובה ובריך חיים חן וסת ורחמים עלינו וכל ישראל עמך ברכנו אבינו כולנו כעת בריאו בניך כי בו פניך מטלנו אדוני אלוהינו תורה חיים ועבד חסד וצדך ובריך ורחמים ועיים ושלום ותועיר בניך לבבנו לבברכנו ולבבריך את כל עמך ישראל בכות עת ובכל שעה בשלומך אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברחמים ברחמם ושלשרת בתורה הכתובה, אל ידי משה עבדיך המויה מפי אהרון ובנוף כהנים אקח הקדש הקנו לבבריך אדוני לוי שמרה לאר אדוני פניו אליך וידונך, ישי אדוני פניו אליך ויעזם לך שלום. אמן. בספר חיים ברחמים ועלום ופניך טובה וצריכות טובות ישועתו ונחמות נזרת וחיין לפניך המחנות וכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו המבורך את עמו ישראל בשלום עינו לעצונים רביבך היום ליבי לפניך אדוני צרו וגועיל אלוהי נצו לשוני מרא ושפתי מתפרי מרמה ולמלך מלפלי נפסי תדום ונפסי כעול הכל תהיה בטח ליבי בתורתך וחרי מצוותך תירדוף נפסי וכל חממים וחקובים עלי הרם מהרה אבא עצתם וחלל מחזבתם עזה למען שמך עשה למען ימיריך עשה למען תורתך עשה למען קדושתך למען ישרתנו ידידריך עושה ימיריך ונעני יהיו רצוני רבי וחיון ליבי לפניך אדוני צרו וגולי עושה שלום במרומיו, ועושה שלום עלינו, והכל ישראל ואמרו, אמן. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, ולא אבותינו, שיבנם בית המקדש במך, ולמו בתינו וקולנו, בתורתך, וסמנה כבודך, בצירקים עולם ושמים קדמיון. הבברה לאדוני מנחה יהודה וירושלים כמעולם ושמעים קדמוניות אמן. אמן. Aquele que firma paz nas alturas, com sua misericórdia, conceda paz sobre nós e sobre todo o seu povo de Israel, e digamos Amém. Amém. Seja do teu agrado, eterno nosso Deus e Deus de nossos pais, que edifiques o santuário brevemente em nossos dias e nos faça participar da tua lei, e lá servir-te-emos com temor, como nos antigos dias e como nos anos passados. Que as oferendas de Judá e de Jerusalém sejam agradáveis ao Eterno, como nos antigos dias e como nos anos passados. Amém. Finalizamos esse serviço de Shaharit, agradecemos a você que nos acompanhou e amanhã, hoje, na verdade, hoje, receberemos o Shabbat, logo após, às 19 horas, estaremos recebendo
o Kabbalat. Então, um Shabbat Shalom para você e uma excelente sexta-feira. Faremos agora a bênção do Lulav. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kidshanu b'mitzvotav Ve'tzivanu el netilat luav Baruch atah Adonai Melech haolam Shelekeinu ve'kimenu ve'guyam Letzman hazeh E você que nos acompanha, que o Eterno, Sagrado, bendito seja Ele, lhe acompanhe, Ele traga bênçãos e chuva e proteja a sua casa e o seu lar. E pedimos a você que contribua com a casa dos Benenos, sim, faça a sua doação para que nós possamos entregar esta mensagem a mais pessoas. Também compartilhe o link das nossas transmissões com seus amigos, com aqueles que podem também serem beneficiados com a luz da Torá. Shalom!